אתכבד להזמין את ראש המועצה המקומית דאלית אל-כרמל, מר רפיק חלבי. בבקשה. אדוני הנשיא, מכובדיי כולם, אני עומד כאן לא הרחק מהמקום הקדוש סידנה אבו אברהים, אל מול הר שוקף והים, כמי שאהבתו לארץ הזו היא אהבה קשה ובעייתית, אבל גם חד משמעית. בן לעדה שהברית שהייתה לה עם הארץ הפכה לברית חיים. בימים אלה, כאשר סוגיות אזרחיות קיומיות שלנו כואבות עד גבול הייאוש, אנו חשים שפורטים את הברית כדבר הסופר דוד גרוסמן לפרוטות של שגרה ועליבות ושל ציניות. אני מדבר על כך שאנשים המנהיגים את ישראל כיום אינם מסוגלים או אולי אינם מתאמצים לחבר אותנו הישראלים אל זהותם היהודית. תיקון קמיניץ מחליש את ברית החיים שלנו הרוויה בדמים. השיח הלאומני דוחק אותנו בני הברית ומחליש את הערכים האזרחיים והערבות ההדדית שאמורים להעניק משמעות למאבק הקיום המתיש אל מול כוחות הרשע באזורנו. ראו מה עשתה קנאות במדינות חשוכות המקיפות אותנו. קנאות חשוכה והרסנית המסכנת את ההוויה החופשית והדמוקרטית שאנו בונים כאן. הדרוזים בישראל רחוקים מפנאטיות וגם מתנגדים לתפיסות השיסוע והפילוג. איננו חפצים לחיות בחרדות ובהפחדות, אבל גם לא בתרבות ההתרפסות המריחות וסמוך יהיה בסדר. אנו דור זקוף של עדה זקופה ואצילה, שמעולם לא כיבדה ולא האמינה לקסמי שווא ולטפיחות על השכם. בשתי בערב הרגנו מסכת חיים שכולה אמפתיה וסולידריות חברתית ואזרחית. חיכיתי די הרבה זמן כדי לומר שהמציאות אל מול מוסדות המדינה הפכה להיות מייאשת. קהל נכבד, ראש הממשלה המנוח יצחק רבין עמד כאן ביד לבנים פנה לדרוזים ואמר, את שלכם עשיתם למען המדינה, עכשיו הגיע תורנו אנו לעשות. רבין הגה וגם עשה מהלך שיש בכוחו לפתוח לדרוזים הישראלים אופק חדש, עתיד טוב יותר. כנסת ישראל קיבלה החלטה 373 בדבר שוויון מלא. מאז אנו מזיעים כל בוקר, מותשים כל ערב, סובלים כל לילה ממאבקים מול פקידות שאינה מכירה את אמל נסר א-דין, לא את יוסף משלב, לא את נביל מרעי וחסון חסון, רסאן עליאן, טריף בדר, עימאד פארס וחוסיין פארס, לא את סעיד עבד אל-חק ומחמד מולה, לא את יגאל מזיד וגדול עבאס ושמס עמר ומופיד עמר, ועוד אלפי לוחמים למען המדינה והחברה, מאות אנשי רוח, אנשי תרבות והגות שהם מלח הארץ. אבל פקידות ומנהיגות פוליטית הדוגלת בשיקולים לא ענייניים עדיין לא למדה את מסכת ההיסטוריה של חיינו המשותפים. הנה ציטוט: החברה הישראלית משנה את פניה. אין מדובר בשינוי של מה בכך, אלא בתמורות שיצבו מחדש את הזהות שלנו כישראלים וישפיעו עמוקות על הדרך בה אנו מבינים את עצמנו ואת הבית הלאומי שלנו. מהשינוי הזה לא ניתן לברוח. מדובר בסדר שבו אין עוד רוב ברור ואין מיעוטים ברורים. זה ציטוט מדבריך, אדוני נשיא המדינה, בכנס הרצליה. אתה תלמידו של מי שקבע שם ירווה לא בשפע ועושר בין ערב נצרת ובני. ההמשך אף חד יותר וברור יותר. כבר שמעת, אדוני הנשיא, את זעקות השבר שלנו. איננו מיעוטים בארצנו, איננו זרים באדמתנו, אלא מרכיב חשוב בחוזקה של החברה והמדינה הזאת. אדוני הנשיא, אין שלנו בשלכם, אין אתם ואנחנו. השיח הזה הסתיים מזמן. הארץ מתקבצת לתרבויות שונות, ובכל תרבות יש מכל השבטים. מכובדיי, הנשיא ועבדכם הנאמן הלכנו דרך ארוכה מאוד יחד.
מאז היית אחי ואהובי, חבר הכנסת הוורבלי והאנושי, ואני סטודנט בגבעת רם. היית לנו ועדיין אוזן קשבת וגם לשון שנונה ואף חדה. כאשר איימו כמו היום לנתק מים, או כאשר איימו כמו היום להרוס בתים בגלל מחדלי שלטון וחוסר תכנון, כאשר ראית את העוול קמת וזעקת. את דבריי כאן אני לא אומר, אדוני הנשיא ומכובדיי, מתוך רגשות של זעם או מרורות חלילה, או מתוך הערכת מצב אזרחית חדשה, אלא מתוך הכרה בלתי מתפשרת שצריך לחיות במדינה הדוגלת בצדק חברתי ובשוויון אזרחי מלא. אנחנו חייבים, קהל נכבד, בלי הבדל דת, גזע או מין, לקום ולעשות מעשה, כי אחרת נבגוד בערכי היסוד של מגילת העצמאות והאמונה הדרוזית. רציתי לומר לכם לקראת סיום הערב, בשם דאלית אל כרמל, כי את נופה הקסום של הארץ תמיד נאהב. נהיה שותפים להגנה עליה ולבניית החברה החדשה, בלי אבל, בלי על תנאי. את שלנו, אדוני, עשינו ונמשיך לעשות בנחישות ובנאמנות. הגיע הזמן שמנהיגי המדינה יקראו נכון את המפה ואת המציאות וגם יפעלו. תודה רבה למר רפיק חלבי, ראש המועצה.